שלום חברים, מה קורה? שלום. לי קוראים גיא ולה קוראים נועה. ואנחנו כאן כי זה הסרטון הראשון שלנו ביוטיוב, בערוץ החדש שלנו. ואנחנו נעשה בו גיימינג, קומנטרים ולפעמים ולוגים. מקווה שתענו, תשאירו לייק, סאבסקרייב, ואם יש לכם משהו להגיד אז קומנט למטה. אנחנו בכיתה ו' בבית ספר גוונים, ואנחנו בני 12, וכמה שיותר תענו. כן, אנחנו מקווים שתענו מהסרטונים, ותמשיכו לצפות בנו כשנעלה עוד סרטונים, ונשתדל לעלות כמעט בהקדם האפשרי. ודברים מצחיקים. כן. טוב, ביי חברים. ביי ביי. נתראה בסרטון הבא.